טוב, מה קורה חברים, וברוכים הבאים לסרטון שלי. אני ואביתר, והמפיק שלי אביתר, והעורך שלי הם פה, לצערי. סתם. קבלו אותם. אני אשים כפיים בעריכה. מה קורה? טוב, אז הבנו. אנחנו הולכים לעשות אתגר. שהאתגר הוא עושים אחד לשני, איך אני אגיד את זה? הולך להיות סרטון אנבוקסינג על מיסטרי בוקס? כן, ואנחנו הולכים לעשות היום סרטון על סתם דוגמה, אני קונה לרועי משהו, יש לי מעט כסף, בלי לגנוב. אני נותן לרועי משהו, ואז רועי נותן לאביתר משהו, ואז אביתר נותן לי משהו. ככה, ואז אתם הולכים לראות את הכל, מהכל. ואנחנו לא יודעים. יאללה, בוא נתחיל. אביתר ראשון, דקה, אני נותן לך את המצלמה. נטשטש את כל האנשים כמובן, לא נעים. תביא כבר. יאללה, תתחיל. טוב, יאללה. שאני אסיים פשוט לבוא אליכם. תסיים, תבוא לקבלה. אבל אין לי כסף, תביא את העסק. לא, אתה לא קונה. לא, אחי. אתה מחכה לנו. שאני אפגש בקופה נראה. יאללה. לא, אז פשוט לבחור משהו תבחר ואז תקרא לנו. תחביא את זה. אוקיי. צריך לה. לכו! טוב, אז קיצור, עכשיו אנחנו הולכים לחפש משהו לתת להם. יש פה פסטה. בא לי לתת להם פסטה. לא, אנחנו לא הולכים לתת להם פסטה. מה ניקח? רוצים טונה? לא, לא. טאקיס! טאקיס, אחי! יש פה טאקיס. יש פה טאקיס. לא, זה מוקדם. אוי. טוב, בוא ניתן לו סוכריה, לא, כן, לא זה... לא. בוא לא נהיה רחמנים. תקשיבו. אנחנו צריכים למצוא משהו. רוצים ניתן לו? לא. לא להיות רחום. טוב. רוצה טישו? לא. אוקיי, מה ניתן? לא, מה ניתן? בא לי לתמוץ... בוא ניתן לו משהו מגעיל. בוא ניתן לו חטיף אנרגיה. בוא ניתן לו את החטיף אנרגיה הזה. לא. רוצים ניתן לזה חטיף? לא. בוא ניתן לו סוכריה על מקל. איך אני ניתן סוכריה על מקל? יאללה, החלטתי לתת לו סוכריה על מקל. בוא נלך ונקרא להם. אז יאללה, בוא נלך לקרוא להם. סיימת? כן, סיימתי. איפה זה? החבאת? לא, אני החזרתי את זה למקום. אתה זוכר מה זה? כן. תורי עכשיו? אוקיי, אז אני בוחר למי אני בוחר? לי. אוקיי, אז אני בוחר לרביד, מי שאחראי על כל הסרטון. בואו נראה. אני מצוסחה. תטשטשו את האנשים אחר כך. בואו נראה מה יש. קונים משהו קטן. תראו משהו מצחיק. אני אקנה לו סוכריה על מקל. אוקיי, אז איזה טעם? נראה לי שהוא יאהב קוקה קולה. אוקיי, נחביא את זה כאן. לא, נראה לי שניקח לו משהו אחר. כן, ניקח לו סוכריה על מקל פשוט. יאללה. עכשיו תור רביד. רביד, תוכה. סיימת? תחזיר את זה למדע. כן, החזרתי. יופי. טוב, תורי. אני יודע מה אביתר אוהב, ובגלל זה אני אשים את מה שהוא אוהב. נדפוק אותו עם איזה סוכריה. יאללה, פנק. 8 שקל, יש לי לא יודע כמה. משהו לשלושתנו, איפה זה? כמה יש פה? לא יודע. יואו, זה קשה, תראו כמה יש פה. אם אתם רואים טוב, אני פשוט במצלמה לא כזאת טובה. יש פה מבחר, יש.
אני הולכת להיות פה עם הרבה סרטונים ועם טלפונים ומכשירים אחרים, צלמים אפילו. כאילו יהיה פה אפקט אחר. קנה לו את זה. רואים? את זה? זה. טוב. טוב בשבילו. עכשיו הולכים לאביתר, אומרים לו, לא, כן, אומרים לו שזה מוכן. שאני מוכן, והוא מגלה מה הוא הביא לרוי. הכל ממני, הם חייבים כסף. עכשיו אנחנו מראים לאחד השני מה בחרנו. יש סיכוי שנדפקת. בוא נראה מה אביתר. מי ידע? 5 דקות. לך. מה בחרת לי? מוכנים? סוכריה, נדפק אותך. ומה בחרתי לאביתר? הוא מעמיד סוכריה. מה? מה? נשמע לך שירן מקל. ואני חשבתי שתפנקו. אנחנו קנינו לו בינתיים סוכריה על מקל, תראו, סוכריה על מקל. אני בחרתי לאביתר את זה. תודה. אבל זה לכולם כאילו, כי יש פה הרבה. לא. רק כן. שלי. לא, אבל אתה התקמצנת עלינו. כן. רוצים תעצור את הסוף. טוב, פה זה הכל מה שהיה. הולכים לקנות, אין מה לעשות. סוכריה על מקל. טוב, יאללה, עוברים לחשבון. יאללה, בואו. יאללה. מה? סוכריה על מקל. אני רוצה אנחנו חוזרים